בואי תראי, תתעשי. זה יותר קטן, אבל זה ממש יפה. תכף. לא משחק, אבל תסביר לי למה הוא הולך לחוזר. זה יכול להיות משהו בשלט. אבל עדיף שאתה תיגע, עוד פעם אמרתי לך. הייתי על הקרקע, והוא עושה לבד. הוא סוגר את הגלגלים. הוא יסגור את הגלגלים. מה זה יסגור את הגלגלים? הגלגלים נסגרים. כן? כן. הנה, את רואה בלי גלגלים עכשיו. וואי, איזה מגניב. לא, הוא עדיין עם גלגלים, כן? שים אותו בסרבו אחר. אני יודע לעשות את זה. תראה את התנועה של הסרבו, ואז תתן לך את זה, ואת פה... אינדיקציה. מה אתה יודע? לא יודע, למה הוא עובד הסרבו בזמן שלא נותנים... מה זה זה? הבקר? בדל זה רגל להביא. כן, זה לא... באתי לעלות על הבעיה.